משה טובול, האיש בהגדה, נחת בזה הרגע מהשמיים. משה! היה מדהים, מוליץ לכולם, איזה פרץ של אדרנלין, אני כולי רועד. אגב, הוא נתן לי לשלוט על המצנח, הוא ראה שאני בקטע, אז אני הצנחתי אותו עד למטה. משה, אתה נחתת בין האחרונים, למרות מסת הגוף העצומה שלך. כי קפצתי אחרון מהמטוס. אז ספר, איך היה? מדהים. פחדת? ממש לא. הרגע של הקפיצה? הרגע של הקפיצה זה קצת מפחיד, בבת אחת הכל נשמט, אתה בבת אחת הכל למטה. אבל אחר כך אתה יודע איזה כיף זה? אתה יודע איזה כיף? וואי. מה, תתאם, אני לא עשיתי את זה אף פעם. הנפילה החופשית. אתה רואה את הכל, אתה רואה את האדמה מגיעה אליך. אתה רואה איך קוראים, את המהירות. הידיים עפות לך למעלה, אומרים לך תשמור את הידיים ככה, אין צורה אחרת, כאילו. אתה פשוט בום. איזה מדהים זה. אחר כך, כשהוא פתח את המצנח, בבת אחת כזה. בום. איזה כיף זה. ואז אתה מרגיש את הגובה כשאתה במצנח, ואז הכל נהיה איתי, אז אתה מרגיש את הגובה. ואז אני קורא שהוא משחרר אותי, ואז הוא אומר לתפוס את הרגעים שלך. ועשינו כל מיני לופים, ימינה, שמאלה. איזה מגניב. אחי, היה מה זה מדליק. נו, ואנשים צרחו על המטוס? האמת שלא, למרות שזה שלידי היה קפוא עוד רגע, התעלב שם, כמעט חטף דום די. זה האבא עם המשפחה ששלחו אותו, מסכן, יאללה. הוא בכלל לא רצה, כל הילדים וזה, לא יכול לעשות פדיחות. הוא היה בהלם טוטלי, האמת מסכן, הוא היה בהלם טוטלי. רגע, הבאת איזה צרחות ככה תוך כדי הנפילה או ש... צרחות של כיף, אחי. כן? במיוחד שהוא נתן לי לשלוט ועשינו את הלופים, וואי. איזה מדהים. איזה כיף. טוב, אז אתה עושה קורס? האמת? יכול להיות, למרות שנראה לי פעם שנייה יפחיד אותי. פעם שנייה יפחיד אותך? וואי, אתה פתאום קולט את הגובה, אחי. זה מטורף. זה מטורף לגמרי, אתה יודע איזה גובה? יאללה, לך תוריד את החליפה, אתה נראה לי מזיע לגמרי בזה. יש פרץ של אדרנלין מטורף. אני לא רק לשנה. גדול.